יקיריי, אני חושב שאני יכול לדבר בשם העם כולו ולומר לכם שהפרויקט הנהדר שלכם ברשת אורט, מיזם המילה הטובה, נחוץ לנו השנה יותר מתמיד. מאז הטבח הנורא של השבעה באוקטובר, שמחת תורה, אנחנו כולנו בחושך של מלחמה, אבל וכאב. ויחד עם כל זאת, זאת גם תקופה שיש בה התעוררות של רוח ישראלית נפלאה, רוח של ערבות, אהבה, אהבה בתוכנו, רוח של אחדות שקמה ונושבת בכל חלקי העם. ועל הרוח הזאת אנחנו חייבים לשמור, וחלילה לא לחזור לימי השסע והכיתוב של השישה באוקטובר. החברה שלנו זקוקה לריפוי ואיחוי, והבחירה שלכם להרבות בטוב בימים הקשים האלה, להפיץ אור ולהעניק תשומת לב יתרה לתואר השיח, לדעת לנהל ויכוח, לנועם השיח, לכבוד ההדדי, למילה אחת טובה, היא גם מרגשת וגם נכונה. כי הידיעה שאתם חלק מדור העתיד שגדל כאן, היא חשובה, מרגיעה ומבטיחה שאנחנו בידיים טובות. אתם יודעים ששלמה המלך אמר את המשפט האלמותי, חיים ומוות ביד לשון. זה נאמר בספר משלי, ואכן קשה להפריז בחשיבות הצורך שלנו בשפה שיש בה גם חמלה ורוח, אמפתיה ואנושיות, ובכוחה של מילה אחת, להציל חיים, לתת חיים, לתת כוח וסיבה לחיות. אז תודה לכם, תלמידות ותלמידים, מורות ומורים, וכל משפחת אורט היקרה. יחד נעמיק את הטוב, נגביר את האור, ויחד, וכך, ננצח.